חדש. טוב חברים, הרבה זמן לא הקלטתי שום סרטון של מיינקראפט. זה מבא בכלל לא הכנסה. עוד שנייה תראו למה. בקיצור תראו את הסרטונים שלי. יש לי חרב ונדרייט וגם בית סודי שאני בניתי בסורווייבל. כל זה שלחתי בסורווייבל. תחשבו אבל כמה זמן זה לקח לי. זה לקח לי ותראו גם כמה דברים. שגרתי גם את הפטיש. וגרתי במגדל שלי החדש. הוא מטורף. זה הבית הכי מטורף שבניתי. זה מטורף. כל זה עשיתי בסורווייבל. דמיינו כל זה. שכחתי להרוג כבשים ולהביא מיטה. אני הולך למשוך קצת כבשים ולהתקן אתכם. טוב לכם למה אני קשה? לא עושה אבל להגיד לכם. אם אתם רוצים אני אהפוך גם את זה לשרת של כמה אנשים. ונו. ומי שמשעת המקום הזה, את הבית שלי, יזכה במה שהוא חושב בפרול סטאס. טוב יאללה בוא נמשיך. הבאתי גם מפה. אבל זה גם קל למצוא את זה כי יש פה את העצים שכולים האלו וגם הקרח. אז יש מצב שאתם תקבלו משהו. ואולי גם כמה מודים חינם למיינקראפט. מקורי אבל. אתם תקבלו. ראיתי פה מבנה וילג'רים. באתי להגיד וילג'ר. מקווה שאין פה את ברזל. ברזל לא גורם לי גורם לי להרגש של האחות. הנה אני רואה כבר וילג'ר. הייתי צריך גם לבנות כסת אבל. לא תראה שני. עושה קרב. תקבל את זה. טוב, אני הורג אותם בשתי מכות. הביתה. אני אשחרר אותו על הדרך. מה שאתה לא, אתה משוחרר. בוא. אתה משוחרר. זה כנראה לי פיה אבל בבן כן הרבה מודים בנות במיינקראפט אז זה פיה. כמעט זה לא גרם לי לנזק אחד בגלל הסרטונים שלי. צדקתי, זה לא גרם לי לנזק. טוב, אני הולך לעשות מיינינג. הייתי צריך גם את חתירה. זה נראה שיש פעם. עזבו, חשבתי שזה יהיה מנהרה ענקית. טוב, יאללה. מנהרה. פלוס קריפר. יש לי רעיון. בגלל ששם. לא להסתכל על מה? כמה מפלסות הזדמנו בלילה. ראיתי עכשיו אנדרמן. זה לא צחוק אנדרמן. אנדרמן זה כבר משהו רציני.
לא כדאי להסתכל לאנדרמנים בעיניים. כי אם נסתכל משהו לא טוב יקרה. משהו בכלל לא טוב יקרה. בינתיים אין פה בכלל מנהרות. אז זה משלם. אני לא אשקר, אני עושה חרב. על כזה דבר אני מדבר. איך אני עולה? חברים, איך אני הולך לעלות? יש שם דיימונד. אוי לא, איך אני אמור לעלות? כאילו אני יודע שיש לי שירים חזקים, אבל הם לא יסעדו נפילה כזאת. טוב, אוי לא. כמעט מתתי. יואו, אני מפחד שיש פה מפלשות. אם אני מת, אני מתחיל מהכל. לא הייתי צריך לרדת. איך אני עכשיו עולה? איך אני עולה? חשבתי שזה יהיה מיינינג. פחות... נו. מפחיד. כאילו, אני מפחד להתחיל הכל מאפס. אני הייתי צריך להכין... אני אעדכן אתכם שאני... טוב חברים, הצלחתי גם 32 דיימונד ופשוט הרבה ברזל. לא יודעת גם כמה זה שווה. טוב, איפה הבית? אני לא קרוב לבית. טוב, הוא בכיוון הזה. אני אלך. דווקא אני לא זוכר שבאתי מכאן. טוב, אלא נזרום אבל. כן, הנה המבנה שלי. אני אעשה את זה קצת יותר חכם. גם כן לא בא לי לאבד את כל הדיימונד. הברזל יהיה קצת משהו מה שאני חושב. כאילו, ברזל לא כל כך כזה חשוב. משהו כזה. ואני לא אחלק ודרך אגב זה אמרתי שמי שימצא את הבית אני לא מחלק מפות. איפה יהיה זה שכי. הנה לשם. טוב, אני ארוץ פשוט. אתם לא מאמין. זה אמור להיות ממש כאן. איפשהו. כאילו לא שמתי מיקום בול. כאילו זה אמור להיות, אבל מה שאני יודע שזה אמור להיות איפשהו כאן. זה חייב להיות איפשהו כאן. מצאתי בו. אז לא אמר זה לא טוב. יואו, אני לא זוכר איפה הבית. גם כן בא לי להשתמש. אני אשתמש בפקודה. אוי לא. הם הפכו אותי לברד. טוב. שכחתי איפה הבית באמת. חברים, זה לא מצחיק. חברים, אני אולי גם לא אחזור לבית. חברים, הוא חייב להיות... רגע, איפה הרוורסט? הנה. קרא לה הרוורסט. רגע. גם עם לא, עכשיו הוא חייב להיות איפשהו כאן. אני זוכר שהוא איפשהו כאן. אבל אם אני באמת...
עכשיו אני אמור ללכת לשם, ואני זוכר שהוא איבדתי את הבית 100%. 100% איבדתי את הבית. בוא נהיה את הבית. לא יודע איך להשתמש בפקודה שתסגר אותי לבית. אני באמת שכחתי איפה הוא. הוא אמור להיות איפשהו כאן. אני זוכר. חברים, אני אעדכן אתכם שאני מסיים. חברים, אני עברתי פה מיליון פעם, איך לא שמתי לב. טוב, נחזיר את הדיימונד שלי ואת כל מה שהבאתי. זה לא בא לי שזה ייעלם. החרב אבל ממש טובה. החרב באמת ממש טובה. המפה בלי המפה הייתי בוחר. אבל למה אני מזיע? אנחנו קצת את הר אברסט. אחרי הכל אתם יודעים. יכול להיות שם הרבה מאוד דיימונד. וכפי שאתם מכירים, יש שם גם את המלכודות האלו. זה משהו ממש חזק. זה הפטיש הכי חזק. טוב, יאללה. רגע, אני עדיין עם השריונים יופי. יאללה, בוא נלך להר. הולך להיות מסוגע. ואני גם לא יודע איך לעלות. איך אני הולך לעלות להר אברסט? במיינקראפט הכל פה יותר קשה, כאילו. יותר קל אפשר להגיד, כאילו. אפשר לשבור את מה? טוב. אני באה. נהר אברסט. יאללה. אני פה. מה אני שומע? אני שמח. נו, אמא, דברי. מה? אתה רוצה לבוא איתי אתה רוצה שנלך גם לשפעים וגם כאן יבוא? לאיפה? לשפעים, זה מקום כזה עם הרבה בריכות ודברים. לשפעים? שפעים, עם הגלשות. מה? נו, כן, אייל? כן. כן, מה כן? כן, טוב, יאללה, נו. נקלט את זה. המלכודת. זה היה חתיכת מזל. חברים, זה היה חתיכת מזל. הייתי יכול חברים, זה לא היה צחוק. לא. אני שומע מה. זה היה חתיכת מזל, חברים. מה? היי. מה זה? אתה הסבנת אותי. הורדתי לו 9 חיים. כי החרב שלי טובה מאוד. אתן לכם להשיג אחת. אני אוהב את הבית שלי יותר מכל דבר. במיינקראפט, כן. טוב.
אני מתחיל להיות קצת רעב, אבל זה ממש קצת. היי, איך ספגתי נזק? נסבור את זה. האמת זה... אני כל הזמן נקלט. מה קורה פה עם המלכודות? הארץ זה מפוצץ במלכודות. בבקשה שזה מפסיק. המלכודות האלו קיימים במציאות בכלל. אם כן זה מטורף. טוב, אז אני רוצה לפסקת כאילו למקום הכי גבוה. ואני מדבר על שם בעצם. לא. זה היה המלכודת הכי חשובה. היה המלכודת הכי מלכודת. אני שונא את המלכודות האלו. מיינקראפט התחלתם להיות מעצבנים. ליב קרייטיב. או שאני מעביר לקרייטיב או שאני מוחק מיינקראפט. יש פה הרבה קול. אני אקח הכל. זה גם מביא לנו הרבה נקודות. טוב, מי היוטיוברים עלו את הכי טוב? תענו לי. אבל את כל זה, אני לא זוכר אם אמרתי לכם, אבל את כל זה השגתי בסורווייבל. זה הברזל הכי גרוע, אבל אני אזרום. השגתי בינתיים דברים לא רעים. אני אחמם את הברזל פשוט. אני פשוט אחמם את הברזל. אני חושב שאני אחזור הביתה עם סט. עם סט של ברזל. זה יהיה מטורף אם אני אחזור עם סט של ברזל. אני אהרוג אותך, שמעת אותי? יופי, תתרחק. זה הארנבים האלו שיכולים להקיש אותך, לראות אותך חיים. טוב, בוא ניקח אותך ברזל. כמה ברזל יש פה? זה מתחיל להיות משעמם. אני רק אוסף פה דברים. חשבתי שזה יד פרקה מטורפת. טוב. יש שם אחד. אני אקח אותו בסוף. טוב, מתחיל להחשיך אז אני אעשה. עוד פעם אני נתקע במלכודת הזאתי. די. למה? בגד ים, אחים. לאיפה? מה לאיפה? היי, יאללה שלי. לא ראיתי. אני חייב תעזבו אותי. אני מתחיל להתחמם. זה הדבר הכי גרוע שקרה לי במיינקראפט. נשתמש בקבלסטון. לא! תקשיבו, אם זה לא מפסיק אני מחליף לקרייטיב. אם עוד פעם החלטנו שנמל קרייטיב. כמה שיותר מהר קרייטיב. אני מעדיף את המיינקראפט הגרוע. טוב, אני אלך למקומות שיש שם קצת שלג. אני חוזר הביתה.
עכשיו אני על הר האברסט. זה הולך להיות ממש רחוק. כאילו הבית לא כל כך רחוק. הר האברסט. נכון נראה, יש לי, החולצה הלבנה הזאת בלי תראו לי. גם לך יש? שכחתי איפה הבית. זה פעם ראשונה שאני משתמש במפה הזאת בקרייטיב. אני פשוט רוצה להימס את הבית. אני רק מתרחק מהבית. למה הוא משיך? זה גם בית סודי. לא הרבה אנשים בשרת, אם אני הופך אותו לאנשים אז לא הרבה ינסו. טוב, אני אתחיל לכם אבל אם הבנתי את כל המיקום, זה איפה שאני עומד. יש פה משהו חום כזה, הבנתי איפה. אני לא הולך עוד לאבד אותו אף פעם. סרן, מזל אני. טוב, זה היה כל הסרטון להיום.